עמית, שימי משקפיים? משקפיים? והקימה ועדה, צוות שרים שיבחן צעדים לנקוט כיצד להבטיח את ביטחון הילדים. שים לך את המשקפיים ואני ארכיב לך אותם. שהממשלה הזו החלה לכהן. יש כמובן ועדה לאלימות, קיצור בוועדה. לאן את הולכת? עכשיו אנחנו מוכנים לקראת האירוע שהיה שרים מיוחדת שתחליט אם לשים מצלמות. לאן את הולכת? באח הגדול, אתם נשארים איתי, אנחנו כמובן עם הפנים לאינטרנט ואתם לאן? נשתף את התוכנית, נקריא למקורות בפייסבוק. לכיתה? נעבור הכתובות כאן על המסך. בהמשך, גבי עמנואל איתנו ברעיון המרכזי, שר החינוך גדעון סער כבר נמצא מאחורי הקלעים ומיד להיכנס לאולפן כדי לספר על מהפכת המשמעת שהוא עומד להנהיג. תביא לי את הבלון האדום שם. יש שם בלון אדום. תביא לי. וגם, רמי ריידר יוצא מהקופסה, הוא בא לאולפן כדי לדבר על מה שחשוב לו באמת, וגם פוטין שמראה לכולם... הבלון האדום, תביא לי אמא. הנה, יש שם בלון אדום. שלום לכם, 10 דיירים מועמדים להדחה השבוע. בלון אדום. בערב גאוני של הדחה כפולה. שלחו את זה למספר 2020. עמית, איפה הבלון האדום? תביא לי בלון. שם עמית. הנה בלון אדום. מה זה כובע? איפה שמים את הכובע? על הראש? כובע על הראש? שימי על הראש כובע. על הראש. נכון. חכמה. של מי המשקפיים? של אמא? של מי? אז של מי המשקפיים? של מי המשקפיים? של עמית? של עמיתוש? תודה. שלי? הנה, מתחת לשולחן. עמית, לאן את הולכת? את הולכת לגן? מה כן? היום שבת. קשו. שיקה. עמית, איך עושה אריה? נכון. שואג. טוב, אבא צריך להטעין את הסוללה, אז ביי ביי. רוצה שנשלח את זה לרבי? כן? תורידי, יופי, תורידי את התיק. להוריד לה? אמא תעזרי לה. בואי. בואי אליי, אני אעזור לך להוריד את התיק. בואי. בואי פשוט. שפתי כמה. מה? אוי ואבוי. לא, אמא הרימה את זה, עמית. הנה, זה שם. שם, כן. לא.